Okay, so poker top. אז מה שנלמד היום, אנחנו נדבר יותר בפירוט על מקדם בינומי ותכונותו. מקדם בינומי ותכונות שלו. מקדם בינומי. וגם ביחד, עוד כאשר נדבר על מקדם בינומי, אנחנו נלמד מושג או דרך חדשה להוכחה שקוראים לה הוכחה קומבינטורית. הוכחה קומבינטורית. אוקיי, אז שתי דברים נלמד בו זמנית. מקדם בינומי והוכחה קומבינטורית. בואו רק נעשה שירה. תודה. מה אתם זוכרים על מקדם בינומי? שהוא חשוב, שעוזר לנו בקומבינטוריקה, נכון? בואו נרשום, תזכורת. למעשה ראינו אותו אתמול, נכון? אז תזכורת, שמים אותו K מתוך N. שקברים אל תדברו בבקשה. ושמים אותו K מתוך N, או N מעל K. אבל חשוב, מה זה אומר? מה זה אומר? זה מה שחשוב וגם מה שאתה אמרת חשוב. אז מה שאתה אמרת זאת הגדרה. זה שווה ל-N עצרת, K, N מינוס K עצרת, כפול K עצרת. זאת הגדרה, אבל מאוד חשובה משמעות. זה מספר אפשרויות, אני שואל ככה, מספר צירופים, מספר צירופים של קברים, קברים מתוך אלה. ואני שואל בסוגריים, אין חזרות, נכון? כאן אין חזרות. אין חזרות. אז זה דיברנו אתמול, שבוע שעבר, זוכרים את זה, נכון? ‫השתמשנו בו אתמול בצלבי המקפים ‫בתרגול, נכון. ‫אוקיי. ‫זה המקדם, אבל מסתבר שיש בו, ‫יש לו המון תכונות, ‫כל מיני זהויות, כל מיני שימושים, ‫משתמשים בו אפילו כדי לכתוב סוגריים. ‫כאשר למדתם בבית ספר, מקדם בינומי הוא מאוד שימושי, ואתם אפילו השתמשתם בו בבית ספר, בלי רק לתת לו שם. אוקיי, אז מה, איזה זהויות אנחנו יודעים על מקדם בינומי? זה היה, כן, זה סוף תזכורת בעצם, אפילו יש עוד תזכורת אחת. הוכחנו
הוכחנו, זהות הבאה. K מתוך N שווה N מינוס K מתוך N. זאת זהות שהוכחנו את הפעם. זוכרים הוכחה? מישהו זוכר? נכון, נכון, שתי דרך. קודם כל, אפשר פשוט לפתוח לשום הבעיה של ביטול הזה, לשום הבעיה של ביטול הזה, ולראות שזה אותו דבר. ויש גם הוכחה קומבינטורית. הוכחה קומבינטורית היא כזו. אנחנו ממציאים שאלה, וגם זה פתרון שלה, וגם זה פתרון שלה. אבל אם זה פתרונות לאותה שאלה, אני צריכים לשאלים, אין דבר, נכון? ומה כאן שאלה? אנחנו רוצים לפעול K ו-E מתוך N, כאשר סדר לא פשוט. וכאן זאת השאלה, נכון? לפעול K ו-E מתוך N, כאשר סדר לא פשוט. כאן הבחירה היא ישירה, וכאן אנחנו בוחרים N מינוס K ו-E שלא צריך לבחור אותה. אז אחרי שבחר N מינוס K ו-E שלא צריך לבחור אותה, שמים אותה בצד, מה שנותר זה K ו-E שצריך לבחור. בעצם זה שתי פתרונות, אפשר לפתור אותה שאלה בשתי דרכים, וזה נותן לנו זאת. אז זה דיברנו. עכשיו אני רוצה להכיר לכם זהויות חדשות ולהבטיח אותן. טוב, כדי אנחנו נלמד גם זהויות וגם הוכחה קומבינטורית. הזהות הבאה יש לה שם זהות פסקל. פסקל? פסקל אתם מכירים, נכון? בפיזיקה אני מבין. ידוע בפיזיקה. זהות פסקל. יש מישהו רש פסקל, נכון? נכון. אז הוא אמר דבר הבא. הוא אמר ש-K מתוך N פלוס 1, המקדם בינומי הזה שווה ל-K מתוך N פלוס K מינוס 1 מתוך N, עברית, מתוך N. חושב שהוא מתיניק, אבל בקבינטורית. אז זה משהו ממש, זאת הזהות. N פלוס 1 מעל K שווה ל-N מעל K פלוס N מעל K מינוס 1. זה זהות שמקשר בין מקדמים בינומיים, נכון? השאלה, קודם כל, איך מוכיחים? אוקיי, אז הוכחה. הוכחה אחת היא טכנית, היא לא מעניינת, פשוט רושמים למה שווה ביטוי בגב שמאל, ומה שווה ביטוי באגף ימין, והם אומרים שיש שוויון. זה לא מעניין, אנחנו רק נשום, רק נתחיל לשום, זה פחות מעניין. אז דרך א', הוכחה בטרף דרך. בוא נשום הוכחה טכנית. היא בסדר, פשוט שהיא לא כל כך מעניין. אז אגף שמאלי שווה N פלוס 1 עצרת, נכון? חלקי מה? חלקי K עצרת, וחלקי מה שיש למעלה מינוס מה שיש למטה, נכון? N פלוס 1 ועוד 1 מינוס K. זה מה שכתוב בצד שמאלי. מה כתוב בצד ימני? יש סכום, נכון? אז N מעל K זה N עצרת, חלקי K עצרת, חלקי N מינוס K עצרת. זה מחובר ראשון, פלוס N עצרת, חלקי K מינוס 1 עצרת, רק תוודאו שאתם מבינים, חלקי מה שכתוב למעלה, מינוס מה שכתוב למטה. עצרת. רק שנייה, בואו קצת נרגיל. כאן יש K מינוס 1 עצרת. K מינוס 1, עצרת, עוד ככה, סוגר ואז עצרת. אוקיי, עם זה אתם מסכימים? סבבה. מה להגיד? איזה מקום? להגיד. עכשיו מה צריך לעשות? מה אתם עושים? דרך משותף, להצמצם, וזה היה עצר. כאן למשל עם עצרת יוצא החוצה, נכון? כאן יש כתר וכאן K מינוס 1 עוצרת, מה יוצא החוצה? K מינוס 1 עוצרת, זה גרעי משותף, ויש כאן N מינוס K ויש כאן N מינוס K פלוס 1. זה החוצה קטן, N מינוס K, נכון? אז יוצא החוצה, מה שנשאר גרעי משותף, כמה דקות מקבלים תוצאה, זה פחות מעניין, אני רוצה לראות אותו מוכן, בסדר?
ולראות שזה יצא, בסדר? זה אמור לעשות שוויון, כי זאת עובדה, זה משהו. אוקיי. אני לא אישה. אבל תבדקו בבית, אם יש כאן זמן, תבדקו. דרך פת, בעזרת הוכחה קומבינטורית. פתרון, הוכחה, פתרון, בעזרת. וזאת דרך מאוד יפה, כי לא צריך נוסחאות, צריך רק שאלה. פתרון, בעזרת, הוכחה קומבינטורית. אחרי שמבינים את הדרך, ואחרי שמתרגלים אותה, זה דרך מאוד יפה. לא צריך סכומים, אינטגרלים, אינדוקציה, רק צריך להמציא שאלה. אז בוא נמציא שאלה, שגם זה פותר אותה, וגם זה פותר אותה. תסתכלו קודם כל על הגב שמאלי, על צהוב. איזה שאלה פותר צהוב? שאתם מכירים, שאלה פשוטה. איזה שאלה הייתם אומרים שצהוב זה פתרון שלה? מ-N פלוס אחת, נכון? צריך לבחור K איברים מתוך N פלוס אחת, כאשר סדר לא חשוב, נכון? זאת השאלה, באמת, אני רוצה להסביר, שגם שאלה. אני אפילו אשאול עם אנשים, שאלה עם אנשים, לכמה דרכים ניתן לבחור K אנשים מתוך N פלוס אחת, נכון? כאשר סדר בחירה לא חשוב, לא חשוב, נבריאות, ואין חזרות. נכון, נכון, בדיוק. אוקיי, יש שאלה בצ'אט, בואו נראה. כן, תודה, תודה. אוקיי. בצ'אט או מה? להעלית את הדפים. אוקיי, השאלה, בכמה דרכים ניתן לפעול, בואו נשום רק נוסחה שלנו כאן. אוקיי, אז זאת השאלה. למה זה פתרון שלה? כך הגדרנו פשוט, זאת הגדרה, נכון? זה פה אין מה לראות, כך הגדרנו. אז בוא נשום. מה נשום? קל לראות, או כמו שהגדרנו, או טריוויאלי, לא, טריוויאלי זה לא טריוויאלי. לפי הגדרה של מקדם בינומי, מקדם בינומי, כך הגדרנו אותו בעצם, החלק השמאלי, החלק השמאלי של שוויון, של השוויון הוא פתרון, נכון? של השוויון הוא הפתרון של השאלה, של השאלה, לשאלה, פתרון של השאלה. עם זה כולם מסכימים? השאלה הזו באופן מיידי פותרת. עכשיו, מה שחשוב, אני חייב לשכנע אתכם, כי גם זה פתרון של אותה שאלה. בדיוק מה שאתם ביקשתם אתמול, אתה ביקשת, זה הסכום, אז כאן תראו את זה. יש פה סכום, נכון? אבל בוא נראה למה יש פה. תסתכלו, חברים, ההסבר הוא די פשוט. אז מה אנחנו בוחרים כאנשים מתוך N פלוס אחד, נכון? בוא נצייר אותם. בתור עגולים, בסדר? כדורים. זה הבן אדם הראשון, זה בן אדם שני, זה בן אדם N-E, וזה בן אדם N פלוס אחד. מה אנחנו רוצים לבחור? כאנשים מתוך אלו, נכון? אתם, מה יקרה, מה בן אדם אחרון? או שנבחר אותו, או שלא נבחר, מסכימים? שמי מילה או, זה ייתן לנו כאלה סכום. או שבן אדם אחרון יבחר, או שלא יבחר. אז זה ייתן לנו שתי מקרים. אז תסתכלי. קודם כל, אם בן אדם אחרון נבחר,
אם הוא נבחר, מה נותר לבחור? K פחות אחת אנשים מתוכן, נכון? אז אם אדם ראשון נבחר, אנחנו נבחר, נותר לנו לבחור K מינוס אחת אנשים מתוך F, רואים את זה? אבל אם הוא לא נבחר, זה אומר שאסור לבחור אותו. אז מה נותר לבחור? K אנשים מתוכן? אין לי שום אחוז. אז זה הפתרון. וגם זה כיף. אז זה הפתרון חברי. אז תקשיבו את זה שוב ואנחנו נרשום, בסדר? בסדר, אבל אני צריך לשאול פתרון. אפשר גם הראשון. אבל ניקח בן אדם כלשהו ונעשה את זה. אבל יותר קל להגיד על האחרון, על הראשון. אבל בכל מקרה, אם הייתי אומר הראשון, הייתי שואל גם על הראשון. כלשהו, בסדר, כלשהו. אבל כלשהו, כן. פשוט ניקח בן אדם כלשהו ונסמן אותו בי. ואז הוא נפלא, לא שאולי. אוקיי, אבל תסתכלו בלי הגבלת כללים. אז עוד פעם, תסתכלו חברים. המטרה שלנו לבחור כי אנשים מתוך הקבוצה. בואו נסתכל על בן אדם אחרון. או שאנחנו בוחרים אותו, או שאנחנו לא בוחרים אותו, נכון? זה כולם מסכים. אז יש כאילו אופציות וצריך לחבר אותם, כי זה כאילו סכום, או ככה או ככה. אם בן אדם אחרון נבחר, אם אנחנו לוקחים אותו, אז נותר לנו לבחור K מינוס אחת אנשים מתוכם, ואז בחרנו K אנשים מתוכם פלוס אחת. זה מקרה הזה. אם בן אדם אחרון לא נבחר, אז צריכים לבחור K אנשים מתוכם. קורה עוד זה או זה, כי הסכום צריך לחבר. אז פתרנו אותה שאלה, לבחור K אנשים מתוכם פלוס אחת, בשתי דרכים, הפתרונות חייבות להיות שמות שווים. זה ההוכחה הקומבינטורית. פשוט לרשום מילים, בלי נוסחאות, כמעט בלי נוסחאות. הבנתם? בואו נרשום פתרון. אז לפי ההגדרה של מקדם בינומיה, חלק השמאלי של השוויון הוא פתרון של השוויון. זה כאן. כעת נסביר חלק ימני. כעת נסביר אגף ימני חלק ימני. אוקיי. נסתכל באדם ראשון, אחרון, מסוים, כן, בן אדם אחרון. יש שתי אפשרויות. או שנבחר אותו, או שלא נבחר אותו, מסכימים? אז נסתכל באדם אחרון, יש שתי אפשרויות. או שנבחר אדם אחרון, או לא נבחר. ומילה הוא מרמזת לנו על כלל סכום. האפשרויות זרות, נכון? אין להם חיתוך. או שהוא נבחר או שלא נבחר. אין בדברים האלה משהו משותף. במקרה מראשון, שהוא נבחר, נצטרך לבחור. אתם רואים, אם רושמים את זה, זה יצא קצת ארוך, אבל אין מה לעשות. לבחור K מינוס אחת אנשים הנותרים מתוך N. נכון? אם בן אדם אחרון נבחר, אז במקרה הזה אנחנו נצטרך לבחור K מינוס אחת אנשים מתוך N, וזה נותן לנו K מינוס אחת מתוך N. במקרה שלי, שאדם האחרון לא נבחר, נותר, הוא נצטרך לבחור K אנשים מתוכם, לפי כלל סכום, נקבל מה שהיה לנו N מתוך K, סליחה, K מתוך N, פלוס K מינוס אחת מתוך N. אוקיי, צריך פה לשאול קצת יותר, אבל תשימו לב, מה שיפה בהוכחה זה רק מילים. לא צריך סכום, עצרת, לבדוק את זה, לפשט, מכנה משותף, הוכחות יפות, זה עדיין דוגמה פשוטה. נגיד את זה שוב, זה ברור? אבל להסביר שוב, בקצרה. כושר הבנתם. הבנתם? בואו נעשה עוד כמה. אוקיי, זה זהות פסקל. אתי, בסדר.
Είμαστε στο Μπαρούν, στην Κύπρο. Σε αρχίσει. Не ракешом в конце кон. Кивальну. Кивальну. Шестый. Сдадим. Шершивьон. Отрим. Это та бая. Влахенем шовим, нахон. Отрим. Это та бая. ולכם, הם שווים. זה הרעיון של הוכחה קומבינטורית. קיבלנו ששי צדדים של שוויון, מה שכתוב כאן. אנחנו לא ידענו אולי זה אין פה שוויון, אבל זה עבודה. קיבלנו ששתי צדדים של השוויון פותרים אותה בעיה, הם חייבים להיות שווים. כי פתרונו של אותה בעיה זה אותו פתרון. אז קיבלנו ששי צדדים של שוויון פותרים את אותה בעיה, ולכם הם שווים. ולפעמים זה יכול להיות מאוד קשה למצוא שאלה שפותרת את איזושהי זהות קומבינטוריה. זה קל, אבל לפעמים הוכחה יכולה להיות מאוד יפה ולא פשוטה. מוכנים לעוד זהות? זה לזהות הבאה כבר אין שם, אז תרגיל. הוכיחו. ש-K כפול K מתוך N שווה ל-N כפול K מינוס 1 מתוך N מינוס 1. קודם כל אתם יכולים להציף מספרים, לבדוק שזה באמת שווה מספרים מסוימים. הוכחה טכנית היא פשוטה, חברים, אנחנו לא אמורים להסתכל על תשובה, אבל אני אומר אתם יכולים לבדוק. רושמים את זה לפי הגדרה, רושמים את זה לפי הגדרה, חלק מהסרט יכול להצטמצם, זה רק משתם, זה יפה, זה לא מסובל, אבל אנחנו רוצים דווקא לדעת הוכחה קומבינטורית. אנחנו רוצים להמציא שאלה, כך ש... גם חלק הזה, גם שמאלי פותר אותה וגם אותה פותר אותה. עדיין קשה יותר, אין לכם מספיק ניסיון. אז כאן אני אתן לכם שאלה עכשיו. אני רוצה שאתם תחשבו ותגידו לי למה זה פותר את השאלה וגם זה פותר את השאלה. אגב שמאלי ואגב. אז כאן אני אתן לכם שאלה, בסדר? מה זה? מה הביטוי? נכון, משהו קיפולים נכון, אבל מה הביטוי? אז כאן אני אתן לכם שאלה. בפעם בתרגיל הבא אתם תנסו את השאלה, בסדר? אז כאן אני נותן שאלה, תחשבו למה זה הפתרונות שלה, בסדר? אוקיי, אז בואו נשמע כאן. נוכיח. כן. ואז יש פה שתי דברים. אבל קודם אתה צריך שאלה, אני צריך לבחור אנשים או משהו כזה, סיפור, ואז אתה צריך להסביר למה זה פתרון, נפתור שאלה, אתם בכיוון הנכון, פשוט זה אני אעשה לכם, והבא אתם תעשו, בסדר? נפתור שאלה בעזרת הוכחה קומבינטורית. אתם חושבים נכון, פשוט אתם ראיתם רק שתי דוגמאות. נפתור את השאלה בעזרת הוכחה קומבינטורית, כאן אני נותן לכם שאלה, אבל אתם תחשבו למה... גם אגב שמאלי פותר אותה וגם אגב... הנה שאלה. יש לנו N אנשים, אנחנו צריכים לבחור מתוכם K תורנים, אבל מתוכם אחת יהיה מן האל. תחשבו אותם על שאלה. יש לנו N אנשים, אנחנו צריכים לבחור מתוכם K תורנים, אבל אחת מהם יהיה מן האל. למה זה פותר אותה? איך הייתם מסבירים שזה פותר?
אין אנשים בוחרים קיי תורנים, אבל אחד מהם הוא מיוחד, הוא יהיה מנהל. אז בתוך קיי בוחרים מנהל אחד. למה זה פותר? את רוצה להגיד? קודם כל אני בוחר מנהל. מי לא יהיה מנהל? בסדר, מי לא יהיה מנהל? נכון. לא, אבל זה לא, יותר קל מכאן. אני חשבתי מי לא יהיה ב... לא, זה כבר פתר, עכשיו אתם כבר יגידו. אני חושבת שאין לי מוצרת אחד אנשים שלא יהיו בה... לא, לא יהיו, לא יהיו... זה מנוסחת בשביל... לא, פשוט, כאן אני כבר... אתה בוחר מנהל. קודם כל בוחרים מנהל. מתוך אל. ואז כאן אתה נכון? אלו שלא מנהלים. זה תהיה מנוסחת מתוך אל מנוסחת. זהו, סיימנו שאלה. עוד פעם אני מדבר במילים ואז נשאול. וזה הוכחה יפה, קוראים. במקום לפתור כאן עוצרת, להתפרצם, גרי משותף, פשוט ממציאים שאיבה, שגם זה בוחר את המוסד. השאלה כאן היא די פשוטה. מתוך אין אנשים צריך לפעול קיי תורנים, אבל מתוך קיי תורנים, אחת יהיה מיוחד, הוא יהיה מנהל. אז למה זה בוחר את השאלה? קודם כל אנחנו בוחרים קיי אנשים מתוך אין, שהם תורנים, ואז מקיי תורנים בוחרים מנהל. למה זה בוחר את השאלה? כי כאן פתרון הוא בסדר הפוך. אנחנו קודם בוחרים מנהל, זה אחד בן אדם מתוך אין, ואז נותר לנו לבחור קיי מנהל אחד תורנים מתוך אין. זה שתי פתרונות של אותה שאלה, הם קיימים לי השאלה. זה הוכחה מאוד יפה. ובתרגיל הבא אתם כבר תנסו להגיד לי שאלה. בסדר, אבל קודם נרשום את זה. הבנתם? בוא נרשום. אז נכתוב שאלה בעזרת הוכחה קומפיוטרית. נעזר בשאלה הבאה. מתוך אין אנשים, יש לבחור קיי תורנים, כאשר אחד מהם יהיה המנהל שלהם. זאת השאלה. מתוך אין אנשים, יש לבחור קיי תורנים, כאשר אחד מהם יהיה מנהל. עכשיו צריך להסביר למה אגף שמאלי פותר את השאלה ולמה אגף ימני פותר את השאלה. אוקיי. אז בואו נקרא לזה א' ולזה ב'. שאלה נקרא. אוקיי, אז א'. אז מה, איך אתם אומרים א'? מה עושים? נפתור בשלבים. מה השלב ראשון? בוחרים כאנשים ש... נכון. א', פתרון בשלבים. בוחרים קיי תורנים מתוך N, וזה קיי מתוך N, זה בדיוק מקדם בינומי, נכון? למה סדר לא חשוב? כולם תורנים, נכון, לא משנה, הראשון נבחר, שני, כולם תורנים. אז בוחרים קיי תורנים מתוך N, זה שלב ראשון. שלב שני, מתוך קיי תורנים, התורנים שבחרנו, מתוך קיי תורנים שבחרנו, שנבחרו, בוחרים קיי תורנים מתוך N. זה שלב ראשון. שלב שני, מתוך קיי תורנים שנבחרו, נבחר, מנהל, כמה זה אפשרויות? אפשר, קיי. אפשר לשאול את זה, או קיי או אחת מתוך קיי, זה אותו דבר, אני שום קיי, כמו בפיתר. אוקיי, קיי. לפי כלל כפל, נכון? לפי כלל הכפל. לפי כלל הכפל. מקבלים קיי כפול קיי מתוך N, אני מחכה עד שהם תרשמו, ואנחנו נרשום ב, בסדר? תרשמו א', אני בינתיים קורא. אז פתרון הוא פשטנים. שלב ראשון בוחרים קיי תורנים מתוך N, וקיי מתוך N, זה סדר לא פשוט, כי כולם תורנים. שלב שני, מתוך קיי תורנים שמכרנו, צריך אחת לסמן, להגיד, אתה תהיה מנהל. אז מתוך קיי תורנים, שנבחרו, נבחר מנהל. זה קיי אופציה. לפי כלל כפל צריך להכתיב.
אתם תראו, תרגלו את זה קצת בתרגיל בית גם. כי רשמתם? בית, אנחנו רוצים להסביר את האגף הימני. גם כאן פתרון בשלבים. אתם רואים הרבה שאלות בזה פתרון בשלבים. לא כולם, אבל הרבה. פתרון בשלבים. שלב ראשון, נבחר מנהל. נבחר מנהל מתוך N אנשים. כמה אופציות לבחור מנהל מתוך N אנשים? N, נכון. אחת מתוך N, N. נבחר מנהל מתוך N אנשים. שלב שני, מתוך N מינוס אחת אנשים שנותרו, נבחר K מינוס אחת תורנים, כי אחת כבר יש לנו. אז זה K מינוס אחת, מתוך N מינוס אחת, ומה לפי כלל כפל, נכון? מקבלים את האגף כלל כפל, נותן לנו N כפול K מינוס אחת, מתוך N מינוס אחת. ומשפט אחרון, פתרנו את השאלה בשתי דרכים, הפתרונות חייבים לשלם. קודם כל אנחנו בוחרים מנהל מתוך N אנשים, זה N אופציות. אחרי שבחרנו מנהל, מתוך N מינוס אחד אנשים שנותרו, נבחר K מינוס אחד תורנים. זה K מינוס אחד מתוך N מינוס אחד, וכן כפל אומר לנו להגיד את זה. למה? המנהל הוא גם תורם. כן, אבל האם זה הכי לא שני, נכון? מה לא שני? לא שני. אז איך נגיד את זה במספרים? אז תציבי כל מספר, אין חמש ותשע. אז אין פה חמש. את בוחרת מנהל מתוך חמישה אנשים. וטוב, ועוד שתי תורים מתוך חמש. כן. אוקיי. למשל, קודם כל... קודם נבחר קודם נבחר אלו שלא תורנים, אז זה N מינוס K מתוך N. ועכשיו חותרו, אנחנו יודעים מי כאן תורנים, אז מתוכם בוחרים מנהל. נכון. גם זה שווה למה שעשינו. גם זה עוד שוויון, כן. לא, נכון, אבל זה נכון. אז בואו רק נשאול משפט סיכום. פתרנו אותה שאלה בשתי דרכים, ולכן השוויון מתקיים. השוויון מתקיים, או זהות מתקיים. פתרנו את אותה שאלה בשתי דרכים, ולכן השוויון מתקיים. ובואו נוסיף מה שתמר אמרה, אם כבר K קטן שווה מ-N. וגם שלם כמובן, בסדר? כי אחרת זה פשוט חסר משמעות. אוקיי, אז ככה שוב. K קטן שווה מ-N. כי אחרת אי אפשר. אי אפשר לבחור יותר אנשים ממה שיש לנו. אז פתרנו את אותה שאלה בשתי דרכים, ולכן הזהות מתקיים. עכשיו נעשה עוד תרגיל, וכאן אולי אתם תתנו לי שאלה, בסדר? אני אולי תצליחו. סיימתם לרשום? לא, אי אפשר לבחור כי אנשים מתוכן עם K גדול מ-N. כן, זהו. לא, זה... אוקיי. יש אפס דרכים, אז אוקיי, בסדר. עכשיו חברים, תרגיל, הוכיחו שוויון הבא, עוד פעם, בבית אתם יכולים להוכיח אותו בצורה טכנית, מעניין לכם קצת לתרגל את הזהויות, אנחנו רוצים להוכיח ש-K מתוך N כפול M מתוך K, כן, כן, אבל בלי שם, שווה ל-M מתוך N, ואז
k מינוס m, תוך n מינוס m. אני רק אבדוק שזה מה שאנחנו עושים. תנסו לחשוב אתם לבד. קודם כל, אגב שמאלי, אל תחשבו על שתי אגפים בו זמני. אז תנסו לחשוב שאלה על זה. תחשבו, קודם כל, השאלה הפשוטה על זה. אנחנו נבדוק ביחד שמה שחשבתם זה נכון, וננסה להסביר את זה. תנסו למצוא שאלה על זה. אתם רואים שיש פה כפל נכון, מה זה אומר? שזה בערך שלבים וגם. אנחנו נעשה את זה לבד שאלה. ועוד פעם, גם כאן נשאול אם אתם רוצים ש-n גדול שווה מ-k, רק שנייה נראה, ומה זה m? מה עושים כאן, מאוד יפות, כי לא צריך עצרת, מקדם, לצמצם. זה יפה, אבל אחרי שהם יודעים פתרון. קשה בשיעורים, קל במבחנים, נכון? זה סוברוף אמר. אוקיי, פתרון. נשתמש בהוכחה קומבינטורית. שיבה. מתוך N אנשים, נכון, מתוך N אנשים, יש לבחור M אנשים, סליחה, K אנשים, כאשר M מהם, יקבלו גלידה. אוקיי. מתוך N אנשים, אנחנו בוחרים K, ומתוך K שבחרנו, הם מקבלים גלידה. בואו נרשום נבחור K תורנים, שהבנו יותר כאן. תורנים. מתוך N אנשים יש לבחור K תורנים, כאשר M יקבלו גלידה. נכון, אז יש פה שתי כיוונים, נכון? שתי אגפים.
נכון, נכון. אז א' וב', נכון, א'. יפה מאוד. יפה מאוד. פתרון בשלבים. אתם פשוט קוראים את המחשבות שלי, אוקיי. אז פתרון בשלבים. א', נבחר כתורנים מתוכן. כמה יש אפשרויות? נכון, N מעל K, או K מתוך N, נכון. מתוך K תורנים, נבחר M שיקבלו בליק, נכון? מתוך K תורנים שנבחרו בשלב קודם, נבחר M שיקבלו בליקה. נכון. אז כאן M מתוך K, ובסוף כלל כפל, בעזרת כלל, כלל כפל נסיק, כלל הכפל, נסיק, תשובה שווה ל-K מתוך N, K מתוך N, כפול M מתוך K, אני שוב פעם קורא עכשיו למי שרושם, אז זה פתרון א', אני קורא. הפתרון הוא בו שתביא, קודם כל אנחנו נבחר K תורנים מתוך N, ואז פתאום K תורנים נבחר N שיקבלו בליטה, זה N מתוך K, לפי כלל K תורנים, התשובה של אגף שמאלי. ועכשיו הוא דומה פתרון של אגף ימני, רק בסדר הפוך, קודם בליטה ואחרונים, כן. כן, כן, עכשיו, עכשיו, זה א', אז זה ברור? אוקיי, עכשיו אגף. נכון. שלב ראשון נבחר M תורנים שיקבלו גלידה, M תורנים שיקבלו גלידה, לא בגובה, כן, נבחר M תורנים שיקבלו גלידה, M, כן, גלידה, מקבלים גלידה, מתוך N, אז זה נותן לנו M מתוך N, נכון? עכשיו כמה נותר לבחור תורנים? K מינוס M. K מינוס M. סך הכל אנחנו... N מינוס M, נכון. נבחר K מינוס M תורנים שנותרו, תורנים שנותרו, שנותר לבחור, שנותר לבחור, מתוך כמה אנשים נותר? N מינוס M, נכון? N מינוס M אנשים. אז זה K מינוס M, מתוך N מינוס M. לפי כלל כפל, לפי כלל הכפל, אז התשובה היא כאן, M מתוך N, כפול K מינוס M, מתוך N מינוס M. פתרנו את השאלה בשתי דרכים שונות, ולכן השוויון מתקיים. נכון, נכון, נכון. פתרנו אותה שאלה בשתי דרכים, בשני דרכים, ולכן השוויון מתקיים. זה הרעיון של ההוכחה קומבינטורית. כן, כן, יש אינסוף כאלה, אבל כן.
בוא נעשה עוד תרגיל אחרון בנושא הזה. תרגיל. הוכיחו ששתיים בגובה N שווה אפס מתוך N, כן, פלוס אחת מתוך N, פלוס שתיים מתוך N, עד N מתוך N, נכון. וזה בקצרה, אני יכול לרשום באגף ימני, אני יכול לרשום ככה, סכום, נכון, I רץ מ-0 עד N, I מתוך N. זה אותו דבר. זה למשל קצת קשה לנו, יותר קשה להוכיח טכנית. צריכים לעשות סכימה, לעשות אותה באינדוקציה, זה דווקא טכנית יותר בסופו של דבר, ממה שלא עשו פה. תנסו למצוא שאלה לזה. איך ידעת? אפשר. בסדר, אפשר גם שאלה אחרת, אבל זה מתאים. אבל זה השאלה, לא? זה התשובה על השאלה. זה השאלה שפייקס מלי פותרת. כן. משהו אחר, אבל זה אותו דבר משהו. אז תגיד, יפה מאוד, נכון? אנחנו ניקח קצת אחרת, כי זה יעזור לנו את הפרוטוקול. אז רוצים לתת אותה קומבינטורית. צריך להמציא שאלה. שגם אגב שמאלי פותרת אותה וגם אגב שמאלי. כמו שאמרתי, יפה מאוד, אנחנו ראינו את שתיים בגובה, נכון? זו שאלה שדיברנו עליה בזמן, וגם הייתה בתרגיל בבית, כמה תתי קבוצות של קבוצה בגודל F קיימו, נכון? טובים? אבל אני אקח שאלה, אותה שאלה, אבל בניסוח יותר פשוט. אבל אותו דבר. בואו ניקח שאלה הבאה. נשאל מה שאמרתם, אבל פשוט יותר קל להפעיל מה שאני. יש לנו N כדורים. אתם אוהבים כדורים, נכון? יש לנו N כדורים. והשאלה שלי היא כזו. אני רוצה לצבוע אותם בשתי צבעים. בכמה דרכים אפשר לצבוע אותם בשתי צבעים? תשים כמה פרסטים. לא, בלי קו. בכמה דרכים אפשר לצבוע אותם בשתי צבעים? כן, יש לנו N כדורים, ממוצבעים, כדור ראשון, כדור שני, שלישי, עד כדור N, ויש לי שתי צבעים. וכמה דרכים אפשר לקבוע כדורים בשתי צבעים? נכון, שתיים בחזקת N. סליחה, למה זה שתיים בחזקת N? או זה או זה? כדור שני יש לי אופציות, כדור שלישי זה באמת שתיים. אז היה חמש בגובה. לא, כאן כולם צבועים. זה גם צבע, נכון, לא צבוע זה גם שתי, אבל כאן צריך לקבוע בו בצבע זה או זה צבע. יפה, אז קודם כל זאת השאלה שלנו, תקשיבו אחר כך נשמע, בסדר? יש לנו N כדורים, חייבים לשבור אותם בשתי צבעים. כאילו אתה מחלק את ה-N ואת המקרים, לאיזה מקרים יש לך? באיזה מקרים יש? כאילו, או צבע אחד, כאילו או צבע אחד הכל, נכון, או שכדור אחד עם צבע שונה, או שכדור שני עם צבע שונה. זאת אומרת, כן, נכון. יש לנו שתי כדורים, נסבור אותם בשתי צבעים, יש שתיים בגובה N, תקל, זה בשלבים, נכון? למה החלק הזה פותר? יש פה קרן סכום, למה יש פה קרן סכום? יש פה או, אבל לא נורא, אבל יש פה פלוס, כנראה זה קרן סכום, נכון? אז תסתכלו. אני מסביר אגף ישראל, אני מסביר אגף ימני. מה זה אומר? לצבוע כדורים בשתי צבעים. אז יש פה, זה לצורך העניין, יש לנו כחול וכתום. אז יש פה כדורים כחולים, נכון? יכולים להיות. כמה כדורים כחולים יכולים? או 0 או 1 או 2 עד N. אם יש לנו 0 כדורים כחולים, זה אומר שאני בוחר כאן 0 כדורים כחולים, וכל שאר כתום, נכון? אז אני בוחר 0 כדורים כחולים, זה 0 מתוך N. כן, ואז כל שאר הם כתום.
לי דבר הבא. בואו נסתכל במקרים שונים כמה כדורים כפולים כאן יש. יכול להיות שיש פה אפס כדורים כפולים. אם יש אפס כדורים כפולים, בגדול צריך לתפור אותם, זה רק אפשרות אחת, זה אפס מתוך N, וכל השאר כדורים הם כתומים, זה אפשרות אחת. נכון, זה אפשרות אחת, כולם כתומים, זה פשוט אפשרות אחת, אבל אחת זה כמו אפס מתוך N, זה לא מעניין. או, אז זה פלוס, זה חלקי. יכול להיות שאנחנו נצבע כדור אחת כחול, יכול להיות, נכון? אחת כחול. מה זה אומר שכחול, כדור אחת כחול? צריך לבחור מי יהיה כחול, נכון? אז אחת מתוך N, אנחנו בוחרים כדור אחד שיהיה כחול, וכל השאר יהיו כתומים. לא צריך לבחור, הם כל השאר, נכון? או יכול להיות שיהיו לנו שתי כחולים. איזה יש כדורים כחולים? צריך לבחור שתי כדורים ונצבע אותם בכחול. או יכול להיות שיהיו לנו שלושה כחולים. איזה כדורים? לבחור אותם. אז בעצם אנחנו עוברים על כל המקרים לצבע כדורים בכחול וכל השאר יהיה בכתום. אז סכום חייב לתת לנו את התשובה. אז מסתבר שזה נכון, וזה באמת. בסדר? אז בואו נגיד, בואו נרשום ונגיד, אוקיי? אז שוב פעם. כן, רק שהצבע קטן זה צבע. נכון. כן. עוד פעם? יותר קל. עכשיו גם אנשים, אפשר להגיד לכל בן אדם, אותה אתה נותן לו כובע או משקפיים. אז זה יהיה אותו דבר. בסדר, אפשר, כן, כן. זה כאילו, יש פה אין סוף שאלות. אפשר, אפשר גם אנשים, אתה יכול להגיד שכל בן אדם אתה מחליט, הוא יהיה תורן, הוא יקבל גליטה. אז זה כמו לדעות בסט צבאי. לא, כל בן אדם או יהיה תורה או יקבל גלידה. אז זה כמו לסבור את משתי צבעים. זה נגיד, זה צבע של גלידה וזה צבע של גלידה. זה לא משנה, פשוט שתראו גיוון. אז עוד פעם, חברים, השאלה כאן היא פשוטה. יש לנו N כדורים, אנחנו צובעים אותם בשתי צבעים. כאן בגובה זה מאוד קל להגיד, זה כלל קשן. כל כדור יש לו שתי צבעים לבחור, אז 2 כפול 2 כפול 2 אין פעמים, זה 2 בגובה. הפתרון הארוך הוא כזה, הוא אומר, בואו נלך על מקרים שונים. המקרים השונים הם כמה כדורים כחולים יכול להיות. יכול להיות בין אפס כדורים כחולים עד N, מסכימים? אם יש לנו אפס כדורים כחולים, צריך לבחור אותם, וכל השאר יהיה כתום, אבל זה אפשרות אחת. זה פשוט כתוב אחת בצורה ראשונה. אם יש לנו כדור כחול אחד, אז אנחנו בוחרים מי יהיה כחול, וכל השאר יהיו כתובים, לא צריך לבחור. אם יהיו לנו שתי כדורים כחולים, אנחנו בוחרים מי יהיה כחול, וצובעים אותם, וכל השאר יהיה כחול. אז זה סכום, סך הכל זה כל אפשרי. זה ברור? אתם רוצים, אני אעשה לכם הדגמה בצד קטנה. לעשות הדגמה? או שזה ברור? אם לא ברור, נעשה פה בצד. זה כן, אבל הדגמה צריך לעשות? לא צריך, בסדר. עכשיו נשום הכל. אוקיי. פתרון. פתרון. בעזרת הוכחה קומבינטורית. שאלה. נכון. סליחה, זה לא תמיד פשוט. בכמה דרכים ניתן לצבע שתי כדורים, לא סליחה, אין כדורים, נכון, אין כדורים, נכון. אפשר היה לעשות גם עם תתי קבוצות, זה אותו הסבר, רק שאנחנו בוחרים כל תתי קבוצות בגודל 0, כל תתי קבוצות בגודל 1, כל תתי קבוצות בגודל 2, אותו דבר. אוקיי, השאלה, בכמה דרכים ניתן לצבע... איך זה לא עונה על השאלה? איזה מספרים? נכון, היה שם...
זה לא זה, שנייה, בואו קודם נסיים. אז בכמה דרכים ניתן לצבוע אין כדורים בשתי צבעים? אז יש לנו שוויון, יש לו שתי אגפים, א' וב', נסביר א' ונסביר ב', נכון? אז א', נכון, פתרון בשלבים. שלב ראשון, נבחר צבע של כדור ראשון, נבחר צבע לכדור ראשון. כמה יש אופציות לבחור צבע לכדור ראשון? שתיים, וככה נעשה n פעמים, שלב n, נבחר צבע לכדור n, זה גם שתיים, לפי כלל כפל, זה ברור? זהו, זה אגף ימני, שמאלי. עכשיו אגף ימני. כאן יהיה כלל סכום. עוד פעם? כן. זה שתיים בגובה, נכון. אז ב' נסתכל במקרים שונים שאפשר לקבל. איזה מקרים שונים אפשר לקבל? או אפס כחולים, או אחת כחול, או שתיים כחולים. אז מקרה ראשון, יש אפס כדורים כחולים. כחולים, אם יש אפס כחולים, זה אומר שכולם דומים, זה אפשרות אחת. אבל אנחנו נרשום אותה בצורה מוזרה, אפס מתוך n. יש אפס כחולים, זה רק אפשרות אחת. אנחנו נרשום את זה כמו אפס בתוך n, כי זה מה שמופיע בנוסחה. שתה או, תשימו לב, אני רושם עכשיו או, כדי להרגיש שזה כלל סכום. יכול להיות שיש אפס כחולים, מקרה שני, יש כדור כחול אחת. איזה כדור? אבל אחת מתוך n, צריך לבחור אותו. יש כדור אחת, צריך לבחור אותו. ‫לבחור אותו ולצבוע בכחול, ‫אז זה נותן לנו אחת מתוכן. ‫כל השאר כתומים, לא צריך לבחור אותם, נכון? ‫יש לנו אין כדורים, אחת כחול, ‫יודעים מי כחול, כל השאר כתומים, ‫אין פה בחירות. ‫או... ‫סליחה, זה שלוש. ‫מה זה, אל אחד, שתיים, שלוש? ‫נכון, או, נכון, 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 צודק. ‫או... עכשיו רשמתי א', כן, שלוש. ‫יש שתי... כדורים כחולים. אוקיי, איזה כדורים? צריך לבחור מתוך N כדורים 2 ולצבוע אותם בכחול, כל השאר יהיה כתוב. אז זה 2 מתוך N. וכך אנחנו ממשיכים עד איזה מקרה אחרון? כולם כחולים. כל הכדורים כחולים. כל הכדורים כחולים זה אפשרות אחת, נכון? אבל אנחנו נרשום אותה כמו N מ-N. אין מתוכן זה אחת. יש לנו פלוס אחת מקרים, נכון. אז לפי כלל, עכשיו לא כלל סכום, סליחה, לא כלל כפל, עכשיו זה כלל סכום, נכון? יכול להיות או זה או זה או זה או זה. אז לפי כלל סכום, כלל הסכום, אנחנו מקבלים שפתרון הוא אפס מתוך n, נקבל, פלוס אחת מתוך n, פלוס טה-טה-טה-טה, N מתוך. ומה המשפט האחרון שצריך להוסיף? פתרנו את אותה שאלה בשתי דרכים, ולכן השוויון שרצינו להוכיח באמת מתקיים. אוקיי, הבנתם? תרשמו, אני מחכה. אתם תעשו.
תעשו כאלה שאלות קצת בתרגיל בית, אני כבר אומר לכם, חלק יהיה מאוד קל, חלק יהיה כזה בינוני, וחלק אולי אחת, שתיים יהיה קשים, אבל בסדר, מקסימום, אני אעזור לכם בשעות קבלה, בסדר? אז תתרגלו את זה, זה נושא שצריך להתרגל. למה לא? כן חשוב, אתם חוקרים אותו. הנה, את חוקרת כדור אחד, ויהיה בכל, את אומרת אותו. לא, נכון, אבל לא חשוב לי... בתוכו אחרי 22, נכון. נכון. אם זה בזה התכוונת, כן. אבל באחד מתוכן זה לא כאן קשה לראות. כאן. את בחרת שתי כדורים שיהיו כחולים. זה לא משנה. לא משנה מי בחרת ראשון, מי שני. שהם כחולים, נכון. אם את בחרת... זה משנה אם בחרתי להגיד את... אם בחרת שתיים, אחת ושתיים, הוא בחר שתיים ואחת, זה לא משנה, שתי מיוחדים. זה בחירות שונות. כן, כן. עוד פעם, מה לדבר? את ההקבלה שלו, עשתה לצבעים, לצבוע כדורים בשתי צבעים, זה כמו לחלק כדורים לקדים. אם כדור הולך לקד ראשון, אנחנו נגיד שהוא כחול, ואם הוא הולך לצד שני, אנחנו נגיד שהוא כתום, זה אותו דבר. אתה פשוט כל שם אותם בתאים, אז צבעת כל זה בכחול, כל זה כתום. זה בדיוק אותו דבר. אתם רואים הרבה שאלות קשורות. לטבוע בצבעים זה כמו לשים בכדורים. ולמה השאלה של הקבוצות זה אותו דבר? כי אם אתה בוחר איבר לקבוצה, אתה צובע אותו בכחול, ואם אתה לא נבחר את הקבוצה, אתה צובע אותו בכחול. כמו שדוד שאל, למה זאת אומרת? בסדר, זה אומר שכולם צבעת בכתום? כמו שדוד שאל, אפשר לפתור את השאלה הזו עם אנשים? כן, אפשר לפתור את השאלה עם אנשים. יש לנו N אנשים, וכמה דרכים אפשר למישהו לתת גליטה ולמישהו לתת כרטיס קלנוע. אז זה כמו לתפוע בצבעים, נכון? זה שמקבל כרטיס גלידה זה כאילו כחול נגיד, וזה שמקבל כרטיס קלנוע זה כתום. אז זה כאילו אותה שאלה. יש פה אינסוף שאלות. שאלות שפותרות את אותו דבר. בסדר? כן, נכון? את יכולה, אבל 9 מתוך 9 זה אחד. לא, זה לא מוכל. מה שאת אמרת כאן, אם הבנתי אותך נכון, אחרי שאת מוכרת כחול אחד מתוכן, נותר לפור N מינוס אחת מתוך N, אבל זה אחת. זה אותו דבר, כן. זה פשוט אחת, זה אחת. לא, כי זה, נכון, וזה אחת. אפשר לרשום, אבל זה פשוט אחת, זה כמו לרשום כפול אחד. אוקיי, כל הכבוד לכם. זה עוד משהו. רק היום? חשבתי כל הסמסטר. אוקיי, בואו נעשה את הרגיל האחרון. בואו ננסו לעזור לי כאן. הוכיחו. טענה הבאה. בסדר, בואו כבר נסגור את הנושא. 3 בגובה n שווה סכום k הולך מ-0 עד n. בואי שנייה, אתם לא רואים מה אני רושם. k מתוך n כפול 2 בגובה k. בואו נעשה את זה קצת אחרת, כשיהיה לנו יותר קל. 2 בגובה k. n מינוס k. אני רק אבדוק. כן, תנסו לחשוב איך הייתם פותרים את זה. תשימו לב, הדברים מתחילים להיות רציניים, נכון?
Δεν θέλω να το πω, δεν θέλει να το πω. Φυλά καν, με κάμα τρεχή, ήρθα να πω έναν ασύμπωση που σας έρθει το λίγο. Ένα. Ήρθα να πω ένα ασύμπωση. Αξά ψηλά. Αξά ψηλά. Αξά ψηλά. Αξά ψηλά. Θέλω να μιλήσω για να πω, ήρθε. Λέω, πω στέλνει φαΐ, αχρονή. Πάνω πω δεν είναι Δεν το έχω χάσει καμπινατόρι. Τουλάχιστον με ακόμη καμπινατόρι καρπέτ με ρίπαστη. Αζεύω, αζεύω, έτσι. Πιταρόν. Okay. Ζε αλεφ. Ζε πετ. Ας πιταρόν. Οχίχου. Οχίχου σιβιόν. Μάι μη σουδάρ. Οχίχου. Α, νο, ζε λαρουσέ μαξά. Πιταρόν. Νιφτόρε τα σφυλά. Говорим, динасулори та берот сад, нефтор это сила, ба индукция мивнит. Но, ай, кафас их курса херса не миломет. Окей, нефтор это сила, базрат ОХХ комбинаторит. Говорим, альти добру. Базрат ОХХ комбинаторит. Базрат ОХХ комбинаторит. Ασίλα, ναχόν. Ασίλα. Ασίλα. Μπεκάμα τραχήμ. Νιτάν. Λιτσμπό. Εν κατουρίμ. Ναχόν. Γεφέμω. Αλεφ, εφέμω. Ανή λόμας πήκ λεχσόν. Πιταρόν, βεσλαδίμ. Βεσλαδίμ. Χαβρίμ. Χαβρίμ. Να σου λόλι ταμπέ, ρωτ σατσμάν, μπορώ να σε γέμα κόλπες. Έτερα, τέμ, μη ταμπρίμ, δεν μου πει, γαμλή ανασύν βεζούμ, γαμλή, ας πιταρόν, βεσλαδίμ. Σλάφ ρισόν, τσέβα, νιφχάρ τσέβα σου λικαδού ρισόν. Κάμα όψος λιφόρ τσέβα λικαδού ρισόν, να χω. Нахон. И фэмэл. Шалош. Векаха ясану эн шладим. Нифхар. Кен.
זהו. זה עדיין לא התעדכן. נבחר צבע לכדור N, 3. נכון. לפי כלל כפל, יש 3 בגובה N, נכון, אפשרות. אם א' מסכימים כולם, עכשיו ב' צריך להסביר למה מקבלים את הסכום הזה. כן, נעשה חלוקה למקרים. כן, יש פה חלוקה למקרים? כמה יש כדורים צהובים? או 0 או 1 או 2. נעשה חלוקה למקרים. לפי מספר, כדורים מצבע אחת, אני אגיד כדורים צהובים. צהובים. כמה כדורים צהובים יכול להיות? מינימום? אפס, מקסימום? אין, נכון. אז מקרה ראשון. יש אפס כדורים צהובים. אז זה אומר שצריך לבחור אפס כדורים צהובים מתוך N, נכון? זה אחת, זה סתם. אז יש אפס כדורים צהובים, אז בוחרים אותם, איפה הם מלכו, וכל השאר הכדורים מכמה צבעים? יש אפס כדורים צהובים, אז זה נותן לנו אפס מתוך N, כפול שתיים מתוך N. אני לא ארשום, אבל אז למדתי כאן, אני אעביר את הגיבה, נגיד, שיש N כדורים צהובים, זה שתיים בגובה, כמו שנאמרנו. מקרה שני. או, יפה, נכון. יש כדור צהוב אחד. אז צריך לבחור אותו, נכון? מתוך N כדורים בוחרים כדור צהוב אחד. נכון, ואז זה 2 פחות N מינוס 1, ואתם יכולים לרשום את ההסבר, אני כבר לא ארשום. כאן, אבל אפשר להסביר. למה זה 2 פחות N מינוס 1? נותרו. בחרנו אחת, נותר N מינוס 1 כדורים, והם לא צהוב. אז צריך לקבוע אותם בשתי צבעים, נכון? אז יש 2. וככה, הרבה נקודות, עד שלב אחרון. אנחנו ממשיכים. שלב אחרון הוא N פלוס 1, זה פחות חשוב. יש N כדורים צהובים. מה זה N כדורים צהובים? צריך לפעור אותם מתוך N. כי זה מתחיל מ-0, אבל זה פחות חשוב. תסתכלי, שלב 0, שלב ראשון זה 0 כדורים. לא, זה שלב N פלוס 1, כן. יש N כדורים צהובים, אז בוחרים N כדורים מתוך N שיהיו צהובים, וכמה כדורים היו בשאר הצבעים? אפס, N מינוס N, באופן כללי N מינוס N. N מינוס N. N כאלו, נכון? זה 2 בגובה 0, זה 1. לפי כלל סכום, נכון? למה כלל סכום? או זה או זה, זה מקרים שונים שיכולים לקרות, נכון? לפי. אתם רואים הרבה שאלות, כלל סכום ומקדם בינון. לפי כלל סכום, נקבל. כלומר, רשמנו 0 מתוך n, 2 בגובה n, פלוס 1 מתוך n, 2 בגובה n מינוס 1, פלוס 2 מתוך n, 2 בגובה n מינוס 2, עד דבר אחרון, n מתוך n, 2 בגובה 0, וזה בול מה שרשום לנו בעזרת סיגמה, סכום הולך מ-0 עד n, מה רשמנו שם i מתוך n, 2 בגובה n מינוס 1. פתרנו את השאלה בשתי דרכים, לכן שוויון מתקיים. פתרנו אותה שאלה בשתי דרכים, ולכן השוויון מתקיים. אני חושב שהדוגמאות שראינו היום, זה הספיק לכם לתרגיל בית, ולהבין את הנושא. דווקא נושא יפה. מישהו תופס אותו, מישהו מתרגל אותו, זה דווקא נושא יפה, כי... בלי... כאילו, נכון, זה כזאת הוכחה על, נכון. היא מתמטית, אבל זה דרך הוכחה כזאת. בסדר, חברים? בואו נדבר על שיעור חזרה, ומה אתם שואלים על מבחן?
אז מבחן יהיה שלוש שעות, למי שיש ערכת זמן, תביאו ערכת זמן, כמובן. ואפשר להביא דף אחד, כל אחד יכול להכין לו דף ולהביא אותו משתי צדדים, בסדר? A4, כן, כן, A4, לא A3, לא A4, A4, A1, אולי A1, כן. דף מגברת, כן. שם אתם תרשמו, כל אחד ישרום מה שהוא רוצה, ואני ממליץ לא להעתיק למישהו אחר, כי כל אחד רושם דף שהוא צריך, נכון? זה... כן, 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 אפשר מודפס, כן. אבל כל אחד מביא דף אחד. מה שעדיף לא לעשות, לא להעתיק למישהו אחר. כי אני חושב אישית שקודם כל זה עוזר במבחן לא לסמוך על זיכרון. כי לסמוך על זיכרון במבחן זה לא תמיד עובד, כי לכולם יש זיכרון שונה, אני חושב ככה. ודבר שני, אני חושב אישית שלהכין דף זה הכנה טובה. בן אדם שיושב ומסתכל בכל החומר ומכין בשבילו דף, הוא חוזר אל החומר. אצלי גם יש דפים שאני הכנתי פה. נכון? בסדר? עכשיו, לגבי שירות שיעור חזרה, אני אעשה לכם הצבעה, אבל בינתיים אני רק אשאל אתכם איזה אופציות יכולות להתאים, בסדר? אנחנו לא בוחרים עכשיו, רק תגידו לי האם בכלל זה מתאים או בכלל לא מתאים, בסדר? אז בואו נגיד ככה, יום ראשון, אתמול, כאילו אחרי השיעור, נגיד יום א', אם זה ממש לא מתאים, תגידו זה ממש לא מתאים, אז בין 5 נגיד עד 6. אז יש שיעור אחרי הדיסקרטית? כלומר, נסתכל, נשקול את זה, נשקול את זה. לא, אבל אם תשאל, זה פעם אחת, זה יהיה פעם אחת. אוקיי, מה עוד מתאים? יום שישי מתאים? לא מתאים, בסדר. לא מתאים, כי בבית אנחנו מתאים היום מהבוקר, ואז אתם? לא מתאים. רביעי? לא. כל היום? לא, בסדר. יום רביעי יש אופציה? בסדר, ננסה. מתי יותר טוב? בבוקר או בערב? מה זה אלי? לא יודע, אבל... לא, לא, לא. אני עובד עד חמש. בסדר, בואו נשפול שתי אופציות. בסדר, בסדר, שתי אופציות. בסדר? אנחנו לא בוחרים, חברים. עכשיו לא בוחרים, אתם רק אומרים לי איזה אופציות נשפול. שנייה, אז... טלי, או בבוקר או בערב. אוקיי, תגיד. אם זה בוקר, מתי זה בבוקר? בתשע? אם זה בבוקר. או היום? בשמונה או תשע? זה נבדוק, כן, כן. אם זה בבוקר, מתי זה? שמונה, תשע? תשע. נגיד, מתשע, או מתשע, אחת עשרה, 12. עוד פעם, אנחנו לא בוחרים שום דבר, אנחנו נעשה את זה. או בערב, מתי מה? שש בערב. שש, זה הכי מוקדם? כן, יש לך את החמש. בסדר, אנחנו נשים את זה להצבעה. יום חמישי אני לא יכול בערב, אבל אפשר בבוקר. יום חמישי בבוקר זה אפשרות? לא, לא, לא. לומדים, לומדים, וי בצהריים? אז ביום חמישי לא מתאים. אוקיי, ובואו נחשוב... שנייה, בואו נחשוב יום ג' לא. קוראים, יש זמן מותר ביום ג' כן, אחרי שלוש וחצי. אני עובדת עד חמש. בסדר, אז... כמו שעות קבלה, זה כמו שעות קבלה. במקום שעות קבלה. עוד, חברים, אני אפרסם לכם הודעה. הודעה? לא. השיעור יהיה בכיתה וגם בנוסף בזום וגם בהקלטה. כלומר, מי שיכול מגיע לכיתה, מי שלא יכול מסתכל בזום, ומי שלא יכול מסתכל בהקלטה. נו, בסדר, שמה, זה לא קשה לבוא פעם אחת. חברים. אני אעשה לכם הצבעה, חברים, אני אעשה הצבעה, אבל תהיו הוגנים, תבחרו כל מה שמתאים, נבחר זה שמתאים לרוב, בסדר? אוקיי, אני רק אסיים. אני מחשב או שבוע הבא או אחרי שבוע? לא יותר מזה, בסדר? אוקיי, עוד שאלה. יש לכם העדפה שבוע הבא או אחרי שבוע הבא? מבחינת שבוע. לא חוזרה, זה שיעור השלמה. קמינטורי, יש מישהו שעובד, אבל אני עושים את זה להצבעה. עוד שתי שבועות. עוד שתי שבועות. כן, אבל אם שיעור חזרה זה שבוע. כן. כמה זמן לפני, מתי איזה חומר? בסוף? כן, כן, כן.
וזה, כן, אבל נעשה שיעור חזרה אם אתם תרצו לקראת מבחן. אתם צריכים לבחור, קודם כל תבדקו מתי מבחן. לא, ואז תחשבו על האופציה לשיעור חזרה מתי. אבל זה אחרי סוף סמסטר. אוקיי, חברים, ב-30 בינואר, אז יש שבועיים. אוקיי, בסדר. אוקיי, חברים, אני אפרסם לכם הודעה. תבחרו מספר אופציות. עוד פעם, זה לא יתאים לכולם, אבל בואו ננסה שזה יתאים למקסימום אנשים. בכל מקרה תהיה הקלטה, בסדר? יש פה, אתם רואים הרבה. כן, בסדר. אוקיי, חברים, תודה רבה, ונתראה שבוע הבא, ותשתתפו בהצבעה, ומחר שעות קבלה למי שרוצה.